התקשורת והרשת באמת ממשיכות לעסוק בפרשה של ההקלטות המביכות של יאיר נתניהו וחבריו. איתנו נמצא כבר כתב ערוץ 2 גיא פלג עם פרטים חדשים על הפרשה, שלום גיא. כן, שרון, פרטים חדשים, עסיסיים, נמצאים בידיי. כן. אה, נדמה לי שאני מספיק ברור אה, בנקודה הזאת. אני לא בטוח שאתה צודק, אם אה? אה, תוכל רק לפרט, מה, במה אתה כל כך... אה, הקלטות בר... נוספות כן. מהמשך אותו או. לילה הגיעו לידיי. הקלטות נמצאות פה איתנו, אבל לצערי שרון, mm -hmm. אה, אף אחד כבר לא משתמש בטייפ, אז אין לי דרך לנגן אותן. כן, אבל... אבל לא נדמה לי שאני זאת. מספיק ברור בנקודה אבל, הזאת. זהו, אבל אולי כדאי שתשמיע, ואז יהיה הרבה יותר ברור. אז לא. אולי, אתה יודע מה? אולי אני אתמלל, שרון. בסדר גמור. אוקיי, התמלול הבא מגיע אלינו, אלינו משלוש בלילה. שלוש בלילה. שלוש בלילה. יאיר שם. נתניהו, נקודותיים. כן. וואי, אחי, התפוצצתי, אחי. נראה לי בנדיקט עשה לי לא טוב לבטן, אחי. Mm. רומן אברמוב, נקודותיים. מי מזמין זונה בבנדיקט? Oh. ידוע שהם לא סוחטים אותן במקום. כן. Okay. יאיר, נקודותיים. וגם מה קשור בוקר טוב באמצע הלילה? יש למלצרית הזאת מזל שלא העמסתי אותה. וואו. Wow. מאבטח, נקודותיים. לאן אתם רוצים לנסוע עכשיו? אורי מימון, או ניר, או קובי מימון, נקודותיים. בכלל זה, כן, לא ברור כל כך מי... בואו. כן. בשלב הזה, בנו של טייקון הגז, ניר או קובי או, או אור אורי, מ כן. מקיא את נשמתו על מכנסיו של יאיר נתניהו. יאיר מגיב, כן. נקודותיים יא בן של נא. עשיתי לעצמי כן, זה. כן, צינזרת, חבר. שותף של... שלו שריקה, אני אעשה לך את השריקה. יא בן של נא. אתה תקנה לי עכשיו מכנס חדש, אחי. אני רוצה מכנס הצגה. כן. אורי, נקודותיים זה הולך לאנשהו, גיא. מאיפה יש לך כסף? מאיפה יש לי כסף? רומא, נקודותיים למה אין לך כסף? אורי, כי כבר שפכתי עליכם, עליך ועליו. כן. יעיר נקודתיים. שפכת עליי את הכיס שלך, אחי. זה מה ששפכת. מימון נקודתיים, פשוט נקרא לו מימון. המימון הכי קל. אכלתי בטעות 100 שקל, מסתבר שאני אלרגי לשטרות שקטנים ממעתיים. אה, הוא ירושלמי. כן, מאבטח נקודתיים. אז לאן אתם רוצים לנסוע? גיא. זה אני. זה אתה, אתה צריך להגיד את זה, כן. זה אני. זוכרת שנסענו אז לזנזיבר? לא השתנה דבר. וכמה זמן עבר? תגיד, הכל בסדר, גיא? זאת אומרת, כי... רומא נקודותיי. זה לא הולך כל כך ל... כן. יאיר, בחיית יאיר. זה הרינגטון שלך? אתה קולט מה יקרה אם מישהו ישמע את זה? אם השיחה הזאת יוצאת? זה גהנום. מישהו מבין? וואי, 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 יהיה פה גהנום. מה שיהיה פה.

תכבה את הסיגריה. כן. יאיר, שתוק, אל תהיה מניאק, אחי. רומן, יאיר, למה יש לך ריח של אלכוהול? יאי, פשוט... צחוקים ברכב, צוחקים גדולים. כן, צוחקים גדולים. אני מנסה להבין רק לאן זה הולך, אז בוא... יאיר, נקודותיים. בואנה, אחי, בחיית אחי. הנה. מה הסיפור שלך, אחי? אני לא מבין אותך, אחי. רומן, למי מאיתנו אתה מדבר, יאיר? מה? יאיר, נקודותיים. מה? אה, סליחה, אני בשיחה עם אחי, אבנר, הוא הזמין טייקוויי. כן. רומא, נקודותיים. אגב, טייקוויי, בואו נעמיס פצועות. אני מכיר אחת עם צ'ופסטיקס, חבל על הזמן, אחי. כן, אז בסדר. ושוב, כך זה נמשך, וחלק מהדברים מוכבנים, ואנחנו לא יכולים לקרוא אותם, כי הם מביכים מדי. אז מה קראנו עד עכשיו? אוי, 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 זה לא טוב. מה קרה? אוי ואבוי, אמא שלי על הקו. זה מי אמר? אני, אני. אה, אה. רגע, אני עונה לה. הלו? רגע, לא, לא עכשיו. אימא אתה... נקודתיים, כן. אתה, אז אתה רוצה להמשיך לקרוא את זה? גיא נקודות... לא, אנחנו לא באים בשישי, אני אמרתי אתה לך. רוצה לדבר בחוץ? אימא, נדמה לי שאני מספיק ברור בנקודה בוא, הזאת. בוא, גיא, אז בוא, אני כן פרק אתך בשלב 아, הזה. אה, כן, כן, אימא, אני, אה, כן, אני רק יוצא מאולפן. יש מולפן. את שם, שם יהיה לך יותר שקט. אה... גיא, גיא אני יוצא מהאולפן אימא. לא, אתה להגיד לי שאתה יוצא מהאולפן. תגיד לי... טייכר צא מהאולפן. לא, צא מהאולפן. לא, אז הנה, הוספנו משהו ל... לקלחת. עוד זווית. בטח, בית... עוד זווית.